Good luck. גם יכולתי להיות בנוכחות של מי שאני באמת. וגם באו לי הרבה מחשבות על העתיד שמאיימות על הביטחון, הסוקות של העני שהזדהיתי איתו גם בו זמנית, כי אני באמת אכלתי את זה. אז זה קצת אשליה, כי ברגע שאני חושב שאני חווה את עצמי וגם את האני הנפרד שלא קיים או מזוהים המחשבות, בעצם זה לא ידיעה עצמית, זה מין הבנה שאני השקט. זה מה שברשותי כרגע. אנחנו רק לראות את זה, כי זה מה שקורה לפעמים. המחשבה אומרת, כן, אני חווה את עצמי, אני זה שרואה את כל המחשבות, רק המחשבות זה לא אני. זה לא realization. לא זה מה שהיה לי בראש במחשבה. אני לא מדבר על זה, אני מדבר כדוגמה. כן. אז החוויה שלי הייתה שהיו זמנים שהרגשתי כאילו נטרלת, לא היה לי את כל המחשבות המדיגות. אחרי אמרתי דואלי. כאילו גם וגם. ודי יצאתי מה... כאילו גם עכשיו אני די מיואשת. נראה לי אני לעולם להגיע להריף את מי שאני. לאורך זמן. אז, אוקיי, רוצה לבדוק את זה? ואז נעימות עליי, כל הפחדים קופצים אליי שם. איך אני אסתדר כשיקרה זה וזה וזה, כל הדאגות לעתיד. ממה את דואגת? מחלות, אחרי שאני יכולה, שאני לא עצמאית, שאני לא אסתדר. ואת, איך את מבדילה את זה? לא מבדילה. רק בשכל, שאני אומרת לעצמי, זה לא מי שאני באמת. לא, זה לא מספיק טוב. אני יודעת. אז כשיש, כשמזוהים עם המחשבות, וזה כבר נעים לכל כך הרחוק, אני אהיה חולה, אני לא אסתדר, תחזרו למה קורה עכשיו. רגע, אני חולה עכשיו? קצת, כן. אני לא מסתדרת עכשיו? קצת. מה החוויה באמת כרגע? רגע ניתן, אבל בסדר. אז זה לא הייתה הבדלה איך שאני אתן את התשובה. אבל חכה עוד שנייה. אתה יודע מה יקרה עוד שנייה? זה לא... החיים מלמדים אותי, אפרופו אמונות. רגע, זזת. זה לא הבדלה. אוקיי. אז אני מכוון עוד פעם, בשביל שהסכין תיחתך, האשליה הזאת, אוקיי, אני יכולה. זה אומר תנועה לעתיד. רק תחזרו, תראו מה קורה עכשיו. אם אין יכולת הבדלה בין מה שיהיה למה שקורה, זה ההבדלה הראשונה, היא חייבת לזה הסכין. אבל גם עכשיו אני קצת חולה. כן? כן, לא מרגישה טוב. אוקיי, אז מי חולה? הגוף. ומי את כרגע? הגוף. כן, תבדקי, תסתכלי פנימה, בלי לזוז. תבדקי, האם זאת שחושבת שהיא חולה, יש לה צורה? כן. איך, איזה צורה? גוף. כן, את רואה את הגוף בפני? בפני? כן. בפני. לא, לא, יצא. אוקיי. תבדקי. לא, אני רק מרגישה. מה את מרגישה? איפה שכואב לי. אוקיי. תסתכלי לתוך מה שאת מרגישה, ומאחורה יש משהו שמסתכל לו. כן. שקט? לא יודעת, לא יודעת להרגיש אותו. את לא יכולה להרגיש אותו, את כבר זה. אוקיי. אז... את לא תסתדרי בעתיד.
ועכשיו את מסתדרת? לא נעים לי. את צריכה, את מסתדרת? כן. אוקיי. אז את יכולה לראות שאת לא תסתדרי בעתיד. כן, זו מחשבה שמפחידה את עצמה. רק עכשיו את מסתדרת? אז תחזרי להיות כאן מסתדרת. את רואה את ההבדלה הפשוטה הזאת? כן, מאוד. היא חייבת לעשות עם פחדים. כן. עם פחדים. נכון. בתוכי היו הרבה פחדים מול סרטן. והייתי בודק, אוקיי, יש לי סרטן. אני חשבתי שיש לי סרטן. אז בדקתי, יש לי סרטן. רק אני חושב את זה. מה ההוכחה שיש לי סרטן? חוץ ממחשבה. ובלי המחשבה הזאת, מה יש לי? והסתכלתי פנימה לראות. כשלא הייתה מחשבה, ראיתי שיש שקט. ואני מדמיין סרטן. אז היה לי סרטן במחשבה באותו רגע. לא היה לי הוכחה שיש לי. גם לא הלכתי לרופא שייתן לי, ייתן לי שאני אמין גם מה שהוא אומר. ואם היה הוכחה? כי אני יש לי הוכחות למחלות שיש לי. שהרופאים יתנו לי. כן, ועכשיו יש לך הוכחה? בואי תבדקי עכשיו איזה מחלה יש לך. בלי לקטלג. מה את חשה? לא נעים לי. מועקה. אוקיי. אוקיי. אז המועקה זה מחשבה? גם. אוקיי. אז אם זה גם מחשבה, זה עוד משהו. מה זה העוד משהו הזה? תחושה. אוקיי. את מרגישה את התחושה? כן. איך את יודעת שזה מועקה? לא יודעת. אני סתם בשביל להסביר לך מה אני רואה. אז רגע, תבדקי עוד פעם, תתבונני מה באמת התחושה. פחד לא. אוקיי, האם התחושה הזאת באמת פחד? לא. אז מה התחושה? אי נחות. תבדקי עוד פעם את התחושה. לחץ. אוקיי. את חווה את הלחץ עכשיו? כן. רק מה יש ברקע, שקט? אני בלחץ. ברקע, מאחורי זה ש... מסתכל. פתאום הפגוש. לא, אתה יצאת החוצה לפיזי, בתוכו. אני בפיזי עדיין. רק הפיזי שלך אומר משהו? אז מי אומר את כל המחשבות האלה? אני. מי זה? חפשי, בבקשה, פעם אחת, עכשיו, תחפשי אותו בתוכו, מאחורי העיניים. בתוך הראש. לפנים, בלי לזוז. מה את מוצא? יש לך מחשבה? אז מה את חשה? בלי לזוז. יש לך מחשבה עכשיו? אם יש, תסתכלי עליה. כן, יש. אוקיי. תסתכלי מעבר אליה. מה את חשה? בלבול. איך זה מתבטא? שאני לא רואה. פיזית. שאני לא רואה. מה את לא רואה? לא רואה את מה שמאחורי. זה מחשבה. אז מי רואה את זה? אז... את רואה את המחשבה, לא? כן. אז את מאחורי. כן. רק המחשבה מחפשת את המאחורי. כן. המאחורי שזה את רואה את החיפוש הזה.
ומה את חשה עכשיו? אני מודעת החוצה עכשיו, עוד פעם. אוקיי. כי את זאת הביאה, תשובת לב שלי הלכה לשם. בסדר, תשאירי אותה אפילו שם. מה את חשה? טוב דבר. מה? לחץ. זה רק מחשבה, מה את באמת חשה? יותר רוגע. רוגע. אוקיי, את יכולה למקד את תשומת הלב בתחושת הרוגע הזו? רק לרגע. מה את חשה? ישר תשובה פיזית. אוקיי. עכשיו קחי את התחושה של הרוגע, כן? בגלל שהיא נמצאת נוכחת, תני תשומת הלב למה שקודם קטלגת מועקה, בלי לקטלג את זה. את יכולה להזיז את תשומת הלב מבפנים, נכון? יופי, עכשיו תחושי את הרוגע עם התחושה הקודמת. זה כמו לנוע לתחושה הקודמת ולהישאר הרוגע או לחזור לתחושת הרוגע. מה את חשה? אני מאוד מסתכלת מבחוץ. אוקיי. זה מה שקורה לי בחיים כנראה, אז אני מסתכלת מבחוץ. אתה יותר רגוע לי איך שהיה לי קודם בחוץ. רק מה קורה עכשיו? עכשיו כבר מופיע, בין עכשיו. בתוך מי מופיע? לא, לא, תבדקי. אל תעני לי מהשכל. בתוך מי המחשבות? מה את חשה? ברק מסביב כזה, כמו בתוך היכל. כן, מחרות וחולפות. יופי, ומה את חשה? מה היכל? עכשיו מתחיל לי כאב ראש. מה היכל? זה סתם מחשבה. מה היכל הזה? יכולה רגע להסתכל לתוך זה? מה את חשה? לא מה את חושבת שאת חשה, ומה שאת מתרגמת, מה את באופן ישיר מידי חשה, בלי מחשבה. את עדיין חשה גם בלי מחשבה. מה את חשה? עברת לי מחשבות עוד פעם על הרגל של השיפוטיות. ואיך את יודעת שזה שיפוטיות? כי זה מכעיס אותי. ואיך את יודעת כעס? התנגדות של משהו שאני לא רוצה שיפוט. ואיך את יודעת שיש מופיע התנגדות? אני לא יודעת. אז רגע, מי יודע את זה? הגוף שלי, אבל עכשיו זה בגוף השני. לא, לא, גוף לא יודע את עצמו. מי רואה את המחשבות האלה? אני. אז את המחשבות שנראות, או זו שרואה? גם וגם. איך זה יכול להיות? גם. את רואה אותי? כן. את... וזה שאת רואה זה את? לא. ויש לך בגד, נכון? לא.
אתה בגד שנתפס? לא. ועכשיו יש לך מחשבה? כן. את רואה אותה? לא. ועכשיו? לא. אז מה את רואה? כלום. יופי. הכלום הזה, מה, איזה תחושה היא? מרווח, אני לא יודעת, אין לי מושג. תתענייני במרווח הזה. המרווח הזה הוא הכי מעניין. מה את חשה? מנוחה. בעצם מה שדמיין ופחדת שמה זה היה קודם שלעולם לא תוכלי לחוות ולחוש את עצמך, לא פגש באמת את מה שחווית. אחד היה דמיוני, פחד, ואחד הוא ממשי, תחושה, שקטה. היא לא מדברת בשפת המחשבות. מצאה את זה? את לא מדמיינת את זה, נכון? לא. יופי. תתחילי להכיר בזה. תכירי בזה כמי שאת באמת. הרי את לא מאבדת את תחושת הקיום כרגע של עצמך.